אז מה חברים, כמה אנחנו בעוד סרטון של דיימונדס, והיום אנחנו נגלה כמו תמיד דברים חדשים על בוקספוג. אז כל הסוד האפל של סקווידוויד, מי שזוכר מיוטיובר מסוים, אני לא אגיד אני כאילו שכחתי את השם שלו, אני יודע, זה מוזר. אז הוא אמר שסקווידוויד הוא חייזר, והסוד האפל של סקווידוויד זה ממש לא סוד אפל. אז הנה אני אתן לכם הוכחה. לזה אני קורא חנות מפתיעה. היי, בוא כולם לחנות שלי, חנות המתיחות של ג'פיטי. אני חובב מתיחות מושבע, קוסם של צחוק, סוחר תחבולות. מה שצריך, יש לי אותו כאן בשפע ובכמויות. החברים שלכם יגידו היי, תודה רביי, ואני אומר לא תודה ולא רביי. מי חשב שאבא של סקווידוויד יהיה כזה בחור תוסס? כן, הוא מצחיק אותי. סקווידוויד מעציב אותי. שטויות! סקווידוויד קורע לגמרי. כאילו, קוראים לו סקווידוויד, אבל הוא צבן. אז כמו ששמענו, אבא של סקווידוויד אמר GPT, איך שהוא לא אמר את זה, GPT, אני אנסה להגיד את זה. אז בקיצור, הוא אמר את זה, אבא של סקווידוויד אמר את זה, וזה סרט אמיתי של ניקולודיון. יש פה סמל ניקולודיון בצד. אז זה לא, זה שטות שאני אומר לכם סתם כדי להכשיל את הבן אדם הזה. אני רק רוצה להגיד שאין כלום בסקווידוויד, וזה רק סדרה מצוירת שכולם אוהבים, ועכשיו נראה סתם משהו. קחו לעצמכם רגע לנוח, כי זה עומד להיות מחשמל, מטורף, בדיוק כמו פרקים חדשים של בוקספוג. אז תחזיקו חזק, כי הצחוקים באים ישר לפרצוף. בקטע טוב. אוי, זה יום אחרון להיות בגן. כמו ששמענו, מה שאמרתי בדיוק, זה שיש פרקים חדשים דבר ראשון, וסקווידוויד הוא לא חייזר. אז יאללה ביי.